זה לא מסתדר עם מה שהגמרא אומרת, אני לא מבין את הסברה פה בכלל. נראה לי יש פה טעות בגרסה, בוא נשתנה נסתכל במחשב. כן, אדרבה. אתה איתי אחי? מה? אתה לא נורמלי אחי, זה לא פעם ראשונה שזה קורה. עזוב, אני לא איתך היום. אם זה היה היום מילא, אבל זה אתמול ומחר ושלשום, אי אפשר ככה. אני יודע. שמע, מצטער, אני לא יודע איך להגיד לך את זה. אני צריך חברותה שתהיה איתי. אל תגיד לי את זה. אני מצטער שזה יצא ככה ישיר. אבל חשבתי על זה כבר הרבה זמן. לא הגיוני, זה לא מסתדר. מה לא מסתדר? אתה יודע מאיפה הגעת? וכשהגעתי אליך קיבלת אותי בלי בעיה, בלי קשר לרקע שלי. אחרי כל הזמן הזה הגעתי לרמה כל כך מתקדמת, עכשיו אתה זורק אותי? אני רואה שלא הבנת משהו בסיסי, אני לא מדבר על הרמה, לא כזה אכפת לי מהרמה, אכפת לי מה הרצון, מה הכוונה. כשנפגשנו בהתחלה, היית ברמה יחסית נמוכה, אבל שאפת קדימה, רצית קדימה, זה מה שאני צריך מבחינתי. עכשיו אני כבר לא יודע מה המצב. שמע, תבין, באמת, אני רוצה חברותה כמוך, באמת. אבל אני רוצה מישהו שבאמת חשוב לו הלימוד, שזה ברצינות, שזה נשמע, שבאמת אכפת לו מהלימוד, שהוא לא נגרר אחריי, שרוצה באמת ללמוד. אז עם מי תמשיך? סוד. סוד? סוד? מה הקשר סוד? סוד. אני דורש בורר! צריך עזרה? קראתם לי? טוב, נו, חיים. אני לא חייב להגיד לך עם מי אני לומד. זה נכון, הוא לא חייב להגיד לך עם מי הוא לומד. מה? לפחות תן לי כיוון. אני לא חייב לתת לך כיוון. הוא גם לא חייב לתת לך שום כיוון. תאמין לי, בחור כמוך לא ימצא חברותה כזה מהר. אתה אף פעם לא יוצא מעבר לארבע אמות הלכה שלך. תסתכל על הטלפון שלך, אין לזה אפילו וואטסאפ. אין לך את המספרים של החבר'ה. אני לא צריך וואטסאפ למספרים שלהם, אני יכול לבקש ממך, מה? לא נותן לך שום מספר. אתה חייב, זה בחוק. מה? זה כתוב, זה בחוק. מה? אתה רצית בורר. אתה באמת רציתי בורר. אם אני נותן לך את המספר אני אדע בדיוק מי מחליף אותי. לא אתה לא? בטח שכן. סבבה, בוא נראה. ונדליזוביץ', מה נשמע? שמעתי שחיים דיבר איתך, מה הוא רצה? 3 מספרים? שלום, שמעתי שדיברת עם חיים, מה הוא רצה? מה, גם ממך הוא רצה מספרים? שלום, שמעתי שחיים דיבר איתך לאחרונה? שלא יודעת איזה מספרים הוא ביקש? כן, שלח לי את המספרים. מה, אבל זה כל מה שהוא רצה? אין עוד משהו? הוא לא מובן, איך אני אומר לעשות אחר? הוא עשה לי מספרים, מה אני עושה? רגע, רגע. זה היה ברור. אני חייב להשיג את המספר שלו. למה? זה כזה חשוב. מה השאלה בכלל? אני מנסה להבין. טוב, אתה לא מבין. זה למה שאלתי! כן, בדיוק. לא, תקשיב, חיים זרק אותי, אני לא יודע מה לעשות. חיים דיבר איתי שחיים קיבל את המספר שלך. כן, הוא השיג את המספר שלך. מה, יש לך... הוא לא החברות שלך? לענות אז עם מי הוא... אז מה שאתה מנסה להגיד, אני חברותה עכשיו. מה, עכשיו לי אין את המספר? אני לא חברות שלך, חיים זרק אותי. אני לא לומד טוב. ומה אנחנו יכולים לעשות? עכשיו לחיים יש יותר מספרים. מה? אבל כבר יש לו את המספר של שלומי. מה זאת אומרת לו, השלומי שלנו? מה? הוא מצא חברותו בישיבה אחרת. אוקיי, אז מה אתה לחצת? אני אמצא אותו. הנה אתה. שלום, אני מישיבה אחרת. הבנתי שחיים מגיע לכם. כן? אז אפשר לדבר איתו או החברותו שלו? אני לא חושב שזה רעיון טוב.
יש סיבה שהוא עבר לפה. אוקיי. אנחנו מישיבות שונות, אידיאולוגיות שונות. אני במקומך הייתי שומר מרחק. לא הגיע הזמן לוותר. אולי. תנסה להתקדם, למצוא חברות אחרת. אין עוד אחד. הוא היחיד שתפס אותי. ואתה בטוח שחשוב לך אלימות? ברור שכן. ואתה מוכן להתאמץ בשביל זה? אני לא מבין, מה אתה מנסה להגיד? אתה לא יכול לזרוק את הדבר הזה, זה פשוט מופרך לחלוטין. תבין, אתה לא יכול לעשות... אין סיכוי שאתה יכול לזרוק ככה בן אדם מהמיטה. מה זאת אומרת? יש להם תפקיד, הם צריכים שאנשים יקומו אני בבוקר. שואל אותך בכלל, לא הבנתי. אחי, זה הסיירת. לא הבנתי, זה מקנה להם איזה זכות כלשהי. מה, לאיפה? יש פה איזה מישהו מישיבה אחרת שבא לבדוק פה, אני יורד לפתוח פה את הדלת. תבין, בעצם אתה לא יכול לעשות גם... אהלן אחי, בוא, כנס, שים את הדברים פה, בוא אחריי. ואז בצהריים יש אוכל, יש זמן חופשי, אתה מבין, כאן כל החבר'ה יושבים ואתה ישן פה משמאל? הבנתי. זה חברותה של חיים. איפה חיים? איפה החברותו שלו? זה כבר לא אני. לא הבנתי, זה מקנה להם איזה זכות כלשהי. מה, לאיפה? יש פה איזה מישהו מישיבה אחרת שבא לבדוק פה, אני יורד לפתוח פה את הדלת. זה כבר לא אני. כבר לא אני. בלי אלימות. בלי אלימות. בלי אלימות. בלי אלימות. בלי אלימות. היי, מה קורה? מה קורה? בוא כנס. ואז בצהריים יש אוכל, יש זמן חופשי, הנה כאן כל החבר'ה יושבים ואתה ישן פה משמאל? אתה יודע איפה חיים? או החברותא שלו? מה? אתה יודע איפה חיים? אתה החברותא של... אתה זה שהתקשר על חיים? אתה האחד שהתקשר על חיים? בלי אלימות. אלים מדי. אין סיכוי. היי, תעצור! בלי אלימות. היי, מה קורה אחי? בלי אלימות. לא, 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 לא.
הוא פה בחדר השמאלי! נהיה לימוד. חיים, מתחילים? חיים? יעצור בוגדני! לא! לא! לא, חכה! את לא מבין! את לא מבין! זה יהיה הבנה! זה יהיה הבנה! איתו אתה לומד? הוא! לא, מה פתאום? אז מה הולך פה? מה אתה עושה פה? מה? מה אתה עושה פה? למה באת? ללמוד תורה, מה זאת אומרת למה באתי? אני רוצה להיות החברותה שלך. אתה החברותה הכי טובה שאי פעם הייתה לי. אתה יודע כמה התאמצתי כדי להגיע לכאן. נראה לי זה עבד. בהחלט נראה ככה חיים. מה? ראית? בהחלט חיים. אני לא מבין. שמע, לא אמרתי שאני מחליף חברותה. אמרתי שאני צריך חברותה כמוך, רק שלומד לשמה, לומד ברצינות. אז חשבנו שאתה צריך איזה איפוס. אז בנינו איזה משהו, זה שתצטרך להתאמץ, להיזכר באהבה והגעגוע שלך לתורה, ואז נוכל לחזור ללמוד ביחד ברצינות, כמו שצריך. יא חמור גרב. מעולם לא הכחשתי. רגע, אז החבר'ה פה... מי החבר'ה בחוץ בדיוק? כן, זה בן דוד שלי וחברים שלו, הם לומדים פה. הם עשו לנו טובה. אני במקומך. הייתי שומר מרחק. האמת אפשר ללכת להגיד להם שלום. אתה בא? כל החבר'ה יושבים ואתה יושב פה משמאל? הוא פה בחדר השמאלי! לא, כבר אמרתי להם שלום שנכנסתי, לא צריך. כן? כן, בטח. אולי כדאי שנזוז פה? טוב, יאללה, בוא נעשה את זה. לא, אולי כדאי מהחלון. החלון? מה? כן, פה. זה לא קצת גבוה? עזוב, שטויות. יהיה בסדר. אתה יודע מה אומרים. או חברותה, או... לא, דווקא, למה באת? לא כמה התקדמתי, כמה התאמצתי להגיע לך. אני לוקח אחורה ואז ניקח קדימה. בסדר, אתה מרגיש את זה. 3? לא, אתה בלי הסוודר. אני הפלתי אותך עם נכון, זה שוט האפל, זה השוט האפל. אוקיי. מעכשיו אתה בלי סוודר, יש. אוקיי? אוקיי. כאילו, לא כל השוטים, אנחנו לא מצטנים כרונולוגיה. יאללה, אתה גומר לי את הפלאפון, אחי. זה עבד? מה? לא. זה לא היה זה. לא היה זה. לא. מצטער שהיינו. וואו, איך כמעט נפלתי לכיסא. אוקיי. איבדנו את זה. לא. יאללה, מעולה. אתה רוץ... שאני לא גורר אותך ללמוד, אני רוצה ששתינו נלמוד. אם היא תמשיך. סוד? מה קשור סוד? מה? כן, קראתם לי? מה אתה רוקד? לא לשבור דמות, קדימה, תמשיכו. עכשיו, תביא שנייה, חכה, תביא שנייה באוויר רגע לפני. סטנות. תזרוק גם? כן. יאללה, בוא נעצור. היה שווה את זה? בוא נראה איך זה יפה בסוף, כן. בשביל הצחוקים הערב היה שווה את זה. זה 100%.